וואלה, יש לך מספיק הילינג לשרוד, אני אבוא לקחת אותך. עיגול אבל לא רחוק מאיתנו. לא, יש לי אופנוע. ניר, אני מוריד אותך פשוט על הקצה. רועי, יש לי אופנוע, לא צריך... אוקיי. הם על הגבעה מולנו, תיזהרו, הם יירו לכם. יורים עלינו? סורי, ניר. יורים עליי מימין גם. אני הולך לבדוק את המתחם פה. יורים עליי גם פה. זה אותם אנשים. יש פה וויזר טאוור נראה לי. אני מתרפא פה בצד. בוויזר טאוור במתחם שלי. זה תמות כיוון. רונן, קח שמאלה, קח שמאלה. מה? רונן דרס אותי. אציל אותך, אל תדאג. אה, לא יכול להציל אותו. אתה לא יכול להציל אותו. ג'יזוס קרייסט. סליחה. תקרבי אותם אליי.